31. ואחר אנחנו נסגור לך? אחר לכם, שתחלו לי לשמר. יש לנו תכתק. מחר, מחר. לא, לא, בסדר. באתי לפנות. אין בעיה, אין בעיה. מחר באיזה שעה? תביא, שנייה, שנייה, עליה, עליה, איתה. מה זה שלום? בואי נסביר לך משהו, שצא גם איציק בלכה הביא לך, בואי לא, לא, בואי נשאיר את זה. אנחנו פה קוראים לסייע. ממש, 30 יום. שנייה, שנייה, בקי, אני לא פעם חוזר. אנחנו קוראים לסייע, לא מבצע. מבצע, יש פה קבלן של אדם, הנה זה אבי, תחמירי אליו בבקשה. הוא התקודתי חילופנה ואת כל הדברים. אני אומר שלה? יש לי מכתב ממש, אני רוצה לתת לי יועמש. כן, יועמש שלך, תסתכל, נראה את הלשון. כולם ילכו, תקשיב, כולם ילכו. תקשיב, אני אחכה לך בחוץ בחניה. אני כבר חושב שתהיה לי חשוב. תגיד לי שזה יש פה מהעורכת דין, הייתה פה מהעורכת דין. חבר'ה, אפשר קצת שקט? חבר'ה, אפשר קצת שקט, אני לא שומע כלום. עוד פעם, אני אפשר תקשיב. עוד פעם, באתי, קאנו, לא, באתי, לא, אין, באתי, שלוש פעמים, באתי, לא, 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 באתי, יובל, מתי נוח לה? 8:30 או 2:00?